שלום. הכנס הזה היה צריך להיערך מזמן. היינו צריכים לעשות אותו כשאיימו לסגור את הטלוויזיה החינוכית. ועמדנו אז מהצד, כי אמרנו, כולה הטלוויזיה החינוכית. היינו צריכים להתכנס כשמינו מינויים הזויים ברשות השידור, וכשפיתרו שם עובדים, ועמדנו מהצד, כי אמרנו, רשות השידור, מגיע להם, אבטלה סמויה וכל הסיסמאות שאנחנו מכירים. היינו צריכים לערוך את הכנס הזה כשניסו לנוון את גלי צה"ל ולאסור על התחנה לשדר חסויות. כי אמרנו, גלי צה"ל, ג'ובניקים, שיסגרו, והיו גם בינינו, חלקם יושבים באולם הזה, שמחאו כפיים נוכח הניסיונות להשתיק אז את התחנה. היינו צריכים להתכנס כשערוץ 10 נאלץ לשדר התנצלות שהאורך... התנצלות שהאורך והתוכן והמיקום שלה הוכתבו על ידי בעלי הממון. אבל גם אז ישבנו כצופים ביציע, וזה במקרה הטוב, כשמחים לידו של ערוץ שנלחם על חייו במקרה הפחות טוב. וחוק לשון הרע הדורסני ועניין החזר החובות של הערוצים המסחריים, ולא מניתי עשרות מקרים שלא יצאו החוצה, נשארו שם מאחורי הקלעים במערכות של צנזורה עצמית ושל התקפלות מרצון נוכח גחמות ואיומים של בעלי אינטרסים כלכליים שחברו לפוליטיקאים הנכונים. למה לא היינו שם לכל הרוחות? כי אנחנו, בואו נודה על האמת, קצת חרות. בחרנו מקצוע נרקסיסטי, ומה שקורה לזולתנו, כלומר לעמיתים שלנו, לא ממש מזיז לנו. אפילו ערב הכנס הזה, שנולד ככל שאני מעורב בו, מתוך תחושה עמוקה של מצוקה, שאמורה להיות משותפת לכולנו, אפילו את הכנס הזה ניסו להשתיק אנשים בעלי כוח מתוכנו, באיזה התקף של חשבונאות קטנונית. עוד מילה אחת עלינו. לפעמים אנחנו אכן מרימים להם להנחתה. כותרות בומבסטיות, פרסומים בזיזים, ההתקמצנות הקטנונית שלנו בלפרסם התנצלות כששגינו, וגם, וזה חלק מחוסר היכולת שלנו לייצר סולידריות בתוכנו, גם פערי השכר הבלתי ראויים בין חלון הראווה שלנו, הטלנטים, לבין מי שעובד איתנו, עובד הרבה יותר מאיתנו, ומרוויח הרבה פחות, בהפקה, בצילום, בתחקיר, בעבודה טכנית ובעריכה. מילה אחרונה למי שמנסים לייבש אותנו. אני ממש מקנא בכם. אתם ממוקדי מטרה, אתם מאוחדים, ואתם בונים על הפלגנות שבתוכנו. זה הצליח לכם עד עכשיו, אבל שיכרון הכוח סנוור אתכם. כבר נלאינו מלומר, אבל נאמר זאת שוב. כל היושבים באולם הזה הם לא פחות ישראלים מכם, לא פחות פטריוטים מכם, ותורמים לדמוקרטיה הישראלית הרבה יותר מכם. אתם חיים בטעות אופטית. כיוון שמימינכם רק קיר, כל מי שמשמאלכם הוא בעיניכם שמאל תבוסתני ומופקר. את הטעות האופטית הזו תרגמתם להשקפת עולם, ואני מקווה שהכנס הזה יגיד לכם עד כאן. תודה. תודה רבה לרזי.